שלום, תודה שחזרתם אליי. שיעור קודם הגדרנו העתקה ליניארית בין מרחבים וקטוריים. בשיעור הזה נראה דוגמאות עם המרחבים מהצורה Fn. בואו נתחיל. כהרגלנו תזכורת של ההגדרה, U ו-V מרחבים וקטוריים מעל אותו שדה F. פונקציה T מביא ל-U נקראת העתקה ליניארית אם לכל UV ולכל אלפא בשדה, שתי תכונות צריכות להתקיים. T של U ועוד V שווה TU ועוד TV, קודם לחבר ואז להפעיל T, או קודם להפעיל T ואז לחבר, יוצא אותו דבר. וגם T של אלפא U שווה לאלפא TU, קודם לכפול בסקלר ואז להפעיל T, או קודם להפעיל T ואז לכפול בסקלר, יוצא אותו דבר. זו העתקה ליניארית. כאמור, בשיעור הזה נראה מספר דוגמאות עם המרחבים Fn. בואו נתחיל. בשיעור הבא כמובן נראה דוגמאות במרחבים של המטריצות ושל הפולינומים. אז הנה הדוגמה הראשונה. T מ-R3 ל-R2, העתקה ליניארית, כאשר T של A, B, C שווה A ועוד 3B פסיק 2C. אנחנו שואלים האם זה נכון, כלומר, האם הנוסחה הזו היא העתקה ליניארית. מה אנחנו צריכים לעשות? להוכיח את שתי התכונות של העתקה ליניארית. ניקח שני וקטורים U ו-V ב-R3, כי אנחנו יוצאים מ-R3, ניקח סקלר אלפא בשדה R, ונבדוק האם T של U ועוד V שווה TU ועוד TV, ואחרי זה האם T של אלפא U שווה לאלפא TU. אז הנה ההוכחה שזה אכן קורה. נבחר U להיות A, B, C, וקטור ב-R3, V זה X, Y, Z. אני מעדיפה אותיות A, B, C, X, Y, Z, ולא A1, B1, C1, זה הרבה אינדקסים, לא צריך. עכשיו נחבר את U ו-V. למה? כי נרצה להפעיל T על U ועוד V. כדי להפעיל T על U ועוד V, אנחנו צריכים לדעת מי זה U ועוד V. אז הנה אנחנו מחברים U ועוד V שווה, לפי הגדרת החיבור ב-R3, A ועוד X, B ועוד Y, C ועוד Z. עכשיו נפעיל את העתקה. T של U ועוד V שווה, נציב מה זה U ועוד V, זה T של A ועוד X, B ועוד Y, C ועוד Z, שווה. עכשיו אנחנו רוצים להפעיל את הנוסחה שכתובה כאן. מה זה להפעיל את הנוסחה? כתוב לי, התוצאה ב-R2 צריכה להיות A ועוד 3B, פירושו הראשון ועוד 3 פעמים השני. אחרי זה יהיה פסיק, 2C. מה זה 2C? פעמיים השלישי. כלומר, הראשון ועוד 3 פעמים השני, פסיק, פעמיים השלישי. הראשון ועוד 3 פעמים השני, פסיק, פעמיים השלישי. אז בואו נכתוב את זה. A ועוד X זה הראשון, ועוד 3 פעמים השני, B ועוד Y, פסיק, פעמיים השלישי. מי זה השלישי? C ועוד Z. זהו, בואו נפתח סוגריים ונראה מה קיבלנו. A ועוד X ועוד 3B ועוד 3Y, פסיק, 2C ועוד 2Z. עכשיו אני יודעת לאן אני רוצה להגיע. אני רוצה להגיע ל-T של U ועוד T של V. ולכן מה אני עושה? אני מפרידה את כל מה שקשור ל-U ואת כל מה שקשור ל-V. אם אני יכולה להפריד את זה, אני מפרידה. אם זה נראה לי מסובך, אני פשוט מחשבת את האגף ימין TU ועוד TV ומראה שיצא אותו דבר. במקרה הזה מאוד קל להפריד. בגלל זה אגב, אני גם לוקחת אותיות A, B, C ו-X, Y, Z. ואז גם קל לי להפריד. הנה, אני לוקחת רק את ה-A'ים, כלומר A, B, C, ורק את ה-X'ים, את X, Y, Z. אז אני אקבל A ועוד 3B, פסיק, 2C. ועוד, מה נשאר לי? נשאר לי מפה X, 3Y, פסיק, ו2Z. X ועוד 3Y, פסיק, 2Z. רגע, אבל זה בדיוק הנוסחה עם ABC, כלומר TU, וזו בדיוק הנוסחה עם XYZ, כלומר TV. קיבלתי T של U ועוד V שווה ל-TU ועוד TV. עכשיו ניקח סקלר אלפא ב-R, ונעשה את החשבון עבור T של אלפא U. אז T של אלפא U שווה, נציב את U, זה T של אלפא A, אלפא B, אלפא C. עכשיו נפעיל T, זוכרים? ראשון ועוד 3 פעמים השני, פסיק, פעמיים השלישי. ראשון ועוד 3 פעמים השני, זה אומר אלפא A ועוד 3 פעמים אלפא B, פסיק, פעמיים השלישי, 2 אלפא C. שוב, אני יודעת לאן אני רוצה להגיע. אני רוצה להגיע לאלפא כפול משהו. לכן השאיפה שלי היא להוציא אלפא מחוץ לסוגריים. ואכן,
הנה אלפא, הנה אלפא, הנה אלפא. נוציא אותה החוצה. מה נקבל? נקבל אלפא כפול a ועוד 3b פסיק 2c. זה בדיוק אלפא של TU. ולכן קיבלנו ש-T של אלפא U שווה לאלפא TU, ואכן קיבלנו ש-T היא העתקה ליניארית. שתי התכונות מתקיימות. בואו נבדוק את הדוגמה הבאה. האם T מ-R3 ל-R2 העתקה ליניארית כאשר T של ABC שווה A ועוד 3B, ראשון ועוד 3 פעמים השני, בדיוק כמו שהיה לנו קודם, פסיק 2. עכשיו השארנו רק את 2. זוכרים מה היה קודם? 2C. מה יש לנו עכשיו? 2. בואו נבדוק. אנחנו רוצים שוב פעם להוכיח את שתי התכונות של ליניאריות. T של U ועוד V שווה TU ועוד TV, T של אלפא U שווה לאלפא TU. עכשיו נראה שזה לא ממש עובד. בואו נחשב. U זה A, B, C, V זה X, Y, Z, בוחרים שוב פעם את אותו דבר, הנה U ועוד V, ונפעיל T. נראה מה אנחנו מקבלים. T של U ועוד V שווה, מציבים מה זה U ועוד V, ועכשיו מפעילים T. ראשון ועוד 3 פעמים שני, פסיק 2. ראשון ועוד 3 פעמים שני, כבר פתחתי סוגריים, כבר ראינו משהו דומה, פסיק 2. עכשיו, אני יודעת להפריד את A ו-X, אבל אני לא כל כך יודעת מה לעשות עם השתיים. מה אני אעשה? אני אשאיר את זה ככה, ואני אחשב את האגף השני. מה זה TU ועוד TV? אז TU ועוד TV שווה, במקום U זה ABC, במקום V זה XYZ, נפעיל את העתקה, ומה אנחנו מקבלים? A ועוד 3B פסיק 2, X ועוד 3Y פסיק 2, מחברים את הכל ביחד, ומה אנחנו מקבלים? A ועוד 3B ועוד X ועוד 3Y פסיק 4. אני מניחה שאתם שמים לב שלא יצא אותו דבר. שני הדברים האלה לא אותו דבר. פה כתוב לי 2 ופה כתוב לי 4. עכשיו אתם יכולים כבר להבין מהדוגמה הזו, שתמיד שיהיה כתוב לי כאן מספר שלא כופל אות, זה לא יעבוד, ולכן T לא תהיה ליניארית. למה זה לא יעבוד? פה המספר יופיע פעם אחת, ואילו כאן פה יופיע מספר, פה יופיע מספר, אני אחבר והוא יופיע פעמיים. אלא אם כן, המספר הזה הוא 0. כל פעם שאתם רואים שיש כאן מספר שלא כופל את אחד הפרמטרים של האיבר הכללי, סביר להניח שזה לא יעבוד. אלא אם כן, המספר הוא 0, אז יש לזה סיכוי. הנה הדוגמה הבאה. הפעם אנחנו הולכים מ-R2 ל-R2, ושוב אנחנו שואלים את אותה שאלה, האם העתקה היא ליניארית כאשר T של AB שווה A כפול B, פסיק 0. הנה מספר שלא כופל אף אחד מהפרמטרים, אבל הוא 0. 0 ועוד 0 ייתן 0, לכן ה-0 הזה לא יקלקל לנו. בואו נראה מה קורה הפעם. למרות שיש לי כאן 0, זו לא תהיה העתקה ליניארית. יש לי כאן כפל. אנחנו במרחבים וקטוריים לא כל כך אוהבים לכפול פרמטרים. A כפול B ממש ממש לא יעבוד. שתי התכונות לא מתקיימות, אבל הדגמנו כבר משהו עם חיבור. בואו נראה הפעם שגם הכפל לא עובד. T של אלפא U לא שווה לאלפא TU. בדרך כלל, כמעט כל מספר וכל וקטור שתיקחו יהווה דוגמה נגדית. מה אנחנו לוקחים? למשל, את U להיות 2.3 ואת אלפא להיות 4. מה נקבל? T של, אנחנו רוצים להראות ש-T של אלפא U לא שווה לאלפא TU. אז נתחיל מ-T של אלפא U, זה 2 כפול 2.3. אז T של 2 כפול 2.3 שווה, קודם כופלים מקבלים 4.6, צריך לחשב T של 4.6. מה זה T של 4.6? 4 כפול 6, פסיק 0. 4 כפול 6, 24, אז 24.0. אבל זה לא שווה למה? לפעמיים T של 2.3, כי זה פעמיים 2 כפול 3.0, 2 כפול 6.0, שזה 12.0. 24.0 לא שווה ל-12.0. אכן, ה-0 כאן וה-0 כאן, קיבלנו אותו דבר. הרכיב הזה היה יצא אותו דבר, אבל הרכיב הראשון קלקל לנו. זהו, T לא ליניארית. תכונה מספר 2 לא התקיימה. גם תכונה 1 לא מתקיימת, אבל לא צריך להראות את שניהם. מספיק תכונה 1 שלא מתקיימת. הנה הדוגמה הבאה. T מ-C2 ל-C2, מזכירה לכם, מספרים מרוכבים, זוגות של מספרים מרוכבים, לזוגות של מספרים מרוכבים. איך אנחנו מגדירים את העתקה? T של Z פסיק W שווה Z
Z נשאר כמו שהוא, פסיק, W צמוד. אנחנו רוצים לראות האם UV, לכל UV ב-C2 ולכל אלפא ב-C מתקיים, כרגיל, שתי התכונות, T של U ועוד V שווה ל-TU ועוד TV, T של אלפא U שווה לאלפא TU. בואו ננסה. נבחר U להיות איזשהו זוג סדור של מספרים מרוכבים, Z1, W1, V יהיה זוג אחר של מספרים מרוכבים, Z2, W2. בואו נחבר, U ועוד V זה Z1 ועוד Z2, W1 ועוד W2. עכשיו נפעיל T. אז T של הסכום שווה, מציבים את הסכום, ועכשיו מפעילים את העתקה. הרכיב הראשון נשאר כמו שהוא, ברכיב השני שמים צמוד. Z1 ועוד Z2 נשאר כמו שהוא, W1 ועוד W2 שמנו צמוד. עכשיו נתחיל להשתמש בחוקי הצמוד שאנחנו כבר מכירים. אפשר במקום W1 ועוד W2 צמוד, פשוט לכתוב W1 צמוד ועוד W2 צמוד. עכשיו נפריד, כי אנחנו יודעים לאן להגיע. אנחנו רוצים דברים שקשורים ל-U לבד, ודברים שקשורים ל-V לבד. דברים של אינדקס 1 לבד, דברים של אינדקס 2 לבד. לא בעיה לפצל. נפצל. Z1 עם W1 צמוד, Z2 עם W2 צמוד, וזו בדיוק הנוסחה. פעם עם 1, שזה T של U, ופעם עם 2, שזה T של V. עכשיו ניקח אלפא ב-C, ונקבל T של אלפא U שווה לנציב U, T של אלפא Z1 פסיק אלפא W1, נפעיל הרכיב הראשון נשאר כמו שהוא, ברכיב השני שמים צמוד. הרכיב השני יהיה אלפא W1 צמוד. ומה עושים עכשיו? נכון, חוקי צמוד. צמוד של מכפלה זה מכפלת הצמודים. לכן נקבל אלפא Z1 פסיק אלפא צמוד, W1 צמוד. אנחנו רוצים עכשיו להוציא אלפא החוצה, אבל לא לשכוח שאלפא שלנו נמצא ב-C, ולכן, בדיוק כמו שאומרים לנו פה, אלפא ואלפא צמוד זה לא אותו סקלר, ולכן אנחנו לא יכולים להוציא אותו מחוץ לסוגריים. ומכאן ההוכחה שלנו נתקעת. מה זה אומר לנו? זה אומר לנו שכנראה זה לא עובד. לכן, אנחנו חייבים להביא דוגמה מספרית. לומר שזה לא עבד, לא מספיק. צריך להביא דוגמה מספרית שמראה שזה באמת לא עובד. ושוב, לא משנה איזה מספרים ניקח, אבל מה? ראינו בהוכחה שכדי שזה לא יעבוד, לא נוכל להוציא אלפא מחוץ לסוגריים, וזה מחייב שאלפא ואלפא צמוד לא יהיו אותו דבר. מה זה מחייב? נכון, שאלפא יהיה מרוכב. אז אם אני רוצה דוגמה נגדית, אני בוחרת את אלפא להיות איזשהו מספר מרוכב, למשל I, שלא יהיה ממשי. כי אם הוא ממשי, אלפא ואלפא צמוד שווים, נוציא אותו החוצה. ולכן נבחר אלפא לא ממשי. עכשיו נראה שהתכונה לא מתקיימת. T של אלפא U, כלומר I כפול 1, 1, זה T של I. הרכיב הראשון יישאר אותו דבר, בשני נשים צמוד. זה I צמוד. I יישאר אותו דבר, I צמוד הופך למינוס I. סיימנו לחשב T של אלפא U. עכשיו נחשב אלפא TU. T של 1, 1 שווה ל-I כפול 1, 1 צמוד, נכון? T משאיר את הראשון אותו דבר, שם צמוד על השני. משאיר את 1 אותו דבר, שם צמוד על השני. הצמוד של 1 זה 1, לכן יש לי I כפול 1, 1. I כפול 1, 1 זה I. והנה I מינוס I, קיבלנו תוצאות שונות. ולכן ההעתקה שלנו היא לא ליניארית. עכשיו נשאלת השאלה, מה היה קורה, האם הייתה משתנה התשובה לסעיף א', אם היינו מסתכלים על C2 כמרחב וקטורי מעל R. אני מזכירה לכם, המרחב CN הוא מרחב וקטורי גם מעל C, זה המקרה הסטנדרטי, אבל גם מעל R, זה המקרה הלא סטנדרטי. כשלא אומרים שום דבר, C2 הוא תמיד מעל C, זה המרחב שלנו. רוצים דוגמה לא סטנדרטית? נבחר C2 מעל R. האם עכשיו זו תהיה העתקה ליניארית או לא? זאת השאלה. בואו נבדוק.
הדבר הראשון שצריך לבדוק, מתקיים. הרי שם השדה לא היה רלוונטי, זה היה קשור רק לסכום, ב-C2 זה עבד. עבד מעל C, יעבוד גם מעל R. לשדה במילא לא הייתה שום משמעות. מה קורה בתכונה השנייה? זוכרים? שם היה קריטי, האם אלפא שווה לאלפא צמוד או לא. אז הפעם אנחנו נראה שזה באמת עובד. למה? כי אלפא שווה לאלפא צמוד. ואז בואו נראה איך אנחנו משלימים את ההוכחה. T של אלפא U שווה ל-T של אלפא Z1 אלפא W1. נפעיל את העתקה, הראשון נשאר כמו שהוא והשני מקבל צמוד. עכשיו נשתמש בחוקי צמוד. אלפא W1 צמוד שווה לאלפא צמוד W1 צמוד. הראשון כמובן לא השתנה. אבל עכשיו אני יכולה להציב שאלפא שווה לאלפא צמוד. לכן במקום האלפא צמוד הזה, בואו נכתוב אלפא, הרי הוא במילא ממשי. מה אנחנו מקבלים? אלפא Z1 פסיק אלפא כפול W1 צמוד. נוכל להוציא אלפא החוצה. נוציא אלפא החוצה, נקבל Z1 פסיק W1 צמוד, שזה בדיוק הנוסחה עבור T של U. לכן קיבלנו אלפא TU. והפעם T ליניארית. לכן שימו לב, כשלוקחים את המרחב הסטנדרטי, C2 מעל C, T לא ליניארית. C2 מעל R, מרחב לא סטנדרטי, T כן ליניארית. לכן, היו זהירים. טוב, בואו נראה מה התרגיל הבא. בסעיף א', שוב אנחנו עם המרוכבים, C2 ל-C2. לא כתוב לי השדה, אז מהו השדה? נכון, C. C2 תמיד מעל C. זו ברירת המחדל. איך מגדירים הפעם? T של זוג מספרים מרוכבים זה W יהיה שווה. הראשון נשאר כמו שהוא, והשני חלק המדומה של W. אני מניחה שאתם כבר מנחשים מה יצא פה. תכונה 2 לא תתקיים, שימו לב. חלק מדומה של מספר הוא תמיד מספר ממשי. כשאנחנו נכפול במספר מרוכב, אחרי הפעלת T לא נקבל מספר ממשי. לפני הפעלת T נקבל מספר ממשי. זו התחושת בטן. עכשיו בואו נראה דוגמה. נבחר את אלפא להיות I, נבחר את U להיות 1 ו-I. ובואו נראה מה קורה. T של I פעמים 1I שווה, קודם נכפול, זה I מינוס 1, T של I מינוס 1. עכשיו נפעיל T, הראשון לא קורה לו כלום, ובשני אני רוצה את החלק המדומה של מינוס 1. מינוס 1 הוא מספר ממשי, החלק המדומה יוצא 0. עכשיו נעשה I כפול T של 1I. מה נקבל? I כפול 1, 1. I. אמנם פה יש לנו 0, זה גם מספר ממשי, ופה יש לנו מספר שהוא לא ממשי. I0 לא שווה ל-II, ולכן תכונה מספר 2 באמת לא מתקיימת. ולכן T לא העתקה ליניארית. עכשיו נעשה שינוי קל. איך תשתנה התשובה לסעיף א', אם אנחנו נגדיר הפעם, שוב, Z יישאר אותו דבר, אבל במקום לקחת את החלק המדומה, בואו ניקח את החלק הממשי. מה יקרה עכשיו? מה אתם חושבים? טוב, גם הפעם זה לא עובד, גם זו לא תהיה העתקה ליניארית. בואו נעשה דוגמה, פשוט ניקח את אותה דוגמה. T של I כפול 1I שווה ל-TI מינוס 1, הפעם זכרו, הראשון נשאר אותו דבר, בשני אני צריכה לקחת את החלק הממשי. החלק הממשי של מינוס 1 זה פשוט מינוס 1. ומה קורה כשכופלים I כפול T של 1I? זה I כפול 1, 0, הראשון נשאר אותו דבר, החלק הממשי של I הוא 0. I כפול 1, 0 זה I0. I0 לא שווה ל-I מינוס 1. נכון, כפל בסקלר לא ממשי, מקלקל לנו פה את כל הדברים. עכשיו שואלים אותנו, איך תשתנה התשובה לסעיף א', כשיש לנו Z ועם W, החלק המדומה של W, אם נסתכל על C2 כמרחב מעל R. עכשיו זכרו, אנחנו כופלים רק בסקלרים ממשיים. מה יקרה הפעם? אם כך, הפעם זה עובד. זאת תהיה העתקה ליניארית, אבל אני אשאיר לכם את זה כתרגיל בשביל לבדוק את זה עד הסוף. ואנחנו נעבור במקום זה לתרגיל מספר 6. יש לי V מרחב וקטורי ממימד N,
מעל לשדה F, ויש לנו V1, V2 עד Vn, איזשהו בסיס B של V, בסיס נתון. אנחנו רוצים להגדיר T מ-V ל-Fn על ידי, אתם יכולים לנחש מה אני אעשה עכשיו? T של W שווה, וקטור הקורדינטות של W לפי הבסיס B. כשאנחנו עושים לוקטור קורדינטות, כשאנחנו לוקחים את הקורדינטות של הוקטור, מה אנחנו בעצם עושים? עושים העתקה. מעתיקים וקטור מהמרחב V אל המרחב Fn. לוקחים רק את המקדמים בצירוף הליניארי. ואני שואלת את עצמי, האם העתקה כזו היא העתקה ליניארית? העתקה שמתאימה לכל וקטור W ב-V, את וקטור הקורדינטות שלו, לפי איזשהו בסיס B נתון. בואו נראה שאכן הדבר הזה הוא העתקה ליניארית. אז הנה ההוכחה. ניקח שני וקטורים ב-V, ונראה ש-T של U ועוד V שווה ל-TU ועוד TV. זו התכונה הראשונה שצריך להוכיח. U ו-V נמצאים ב-V, ולכן קיימים סקלרים, אלפא 1, אלפא 2 עד אלפא n, בטא 1, בטא 2 עד בטא n, כך ש... מה אני עומדת לעשות עם כל הסקלרים האלה? ברור, אני רוצה את וקטור הקורדינטות. בשביל לקבל וקטור קורדינטות, אני צריכה לכתוב צירופים ליניאריים באמצעות הבסיס הנתון. ולכן, בואו נכתוב. U שווה לאלפא 1 V1 ועוד אלפא n Vn, ו-V שווה בטא 1 V1 ועוד בטא n Vn. כתבנו קומבינציות ליניאריות. עכשיו אני יכולה לדעת מהי התמונה של U ומה התמונה של V. וקטור הקורדינטות של U לפי הבסיס B זה המקדמים בצירוף הליניארי, זה אלפא 1 עד אלפא n, ווקטור הקורדינטות של V לפי B זה המקדמים בצירוף הליניארי, כלומר בטא 1 עד בטא n. זהו, אלה כל הנתונים שלנו בשביל לבדוק האם העתקה שלנו היא ליניארית. אלו הצירופים הליניאריים ואלו וקטורי הקורדינטות. עכשיו נעשה חשבונות. T של U ועוד V שווה, נציב את U ו-V, הנה U, הנה V. אם אני רוצה לזהות מה זה T של U ועוד V, אני צריכה לזהות את המקדמים בצירוף הליניארי. זה ייתן לי את וקטור הקורדינטות. לכן נכנס איברים דומים, נבדוק מה המקדם של V1, מה המקדם של V2 וכן הלאה. אלו הם המקדמים בצירוף הליניארי. נכתוב מחדש את הכל ונקבל. המקדם של V1 זה אלפא 1 ועוד בטא 1. אלפא 1 מפה, בטא 1 מפה. המקדם של V2 זה אלפא 2 מפה, בטא 2 מפה וכן הלאה. ולכן, וקטור הקורדינטות של הסכום שמופיע פה, זה המקדמים בצירוף הליניארי. בואו נכתוב את זה. וקטור הקורדינטות של הוקטור שבפנים, זה מה שאנחנו צריכים לחלץ. זו התמונה של הוקטור שבפנים. וקטור הקורדינטות הוא המקדמים בצירוף הליניארי. בואו נכתוב את הוקטור ב-Fn. הנה הוא. אלפא 1 ועוד בטא 1 זה המקדם של V1 וכן הלאה, אלפא n ועוד בטא n המקדם של Vn. זהו, עכשיו מה אני אעשה? כרגע אני נמצאת ב-Fn. אני יודעת לחבר ב-Fn. אני פשוט אפריד את האלפות לבד, כי אני רוצה משהו שקשור רק ל-U, ואת הבטות לבד, כי אני רוצה משהו שקשור רק ל-V. נעשה את ההפרדה, נקבל אלפא 1 עד אלפא n ועוד בטא 1 עד בטא n. אבל רגע, אלפא 1 עד אלפא n זה בדיוק וקטור הקורדינטות של U לפי B, והבטות זה בדיוק וקטור הקורדינטות של V לפי B, ולכן מה שכתוב כאן זה קורדינטות של U לפי B ועוד קורדינטות של V לפי B, כלומר TU ועוד TV. עכשיו נבדוק את התכונה השנייה, ניקח איזשהו סקלר דלטה ב-F, ונראה ש-T של דלטה U שווה לדלטה TU. T של דלטה U שווה, אני מציבה את U, פותחת סוגריים, ואני אקבל T של דלטה אלפא 1 V1 ועוד דלטה אלפא N Vn. מה זה להפעיל T? לקחת את הוקטור שפה בפנים, לשים בסוגריים מרובעים ולקחת את וקטור הקורדינטות שלו. הנה, וקטור הקורדינטות. רגע, מהו וקטור הקורדינטות של מישהו פה לפי B? המקדמים בצירוף הליניארי, ולכן וקטור הקורדינטות הוא דלטה אלפא 1, דלטה אלפא 2, עד דלטה אלפא n. מה נעשה עכשיו? אנחנו יודעים לאן רוצים להגיע, דלטה כפול משהו, לכן מה נעשה? נוציא דלטה החוצה.
ומה אני מקבלת בפנים? אלפא 1, אלפא 2 עד אלפא n. מי זה? נכון, זה בדיוק קואורדינטות של u לפי b. וקואורדינטות של u לפי b זה בדיוק t של u. לכן קיבלנו בסוף דלתא tu. וזהו, סיימנו את ההוכחה והראינו ש-t היא ליניארית. שימו לב מה המשמעות של ההעתקה הזו. המשמעות אומרת, t של u ועוד v שווה tu ועוד tv, פירושו, מה זה t של u ועוד v? זה וקטור הקורדינטות של u ועוד v. מה זה tu ועוד tv? זה קורדינטות של u ועוד קורדינטות של v. לכן, מה המשמעות של מה שכתוב כאן? המשמעות היא שהקורדינטות של הסכום לפי b שווה לסכום הקורדינטות לפי b. תזכרו את זה, כי זה יהיה לנו מאוד מאוד שימושי בהוכחות שיבואו בהמשך. ואותו דבר לגבי t של דלתא u ששווה לדלתא tu. מה המשמעות בקורדינטות? נכון, שאם יש לי וקטור קורדינטות של דלתא u לפי b, אני יכולה להוציא את הדלתא החוצה ולקבל שזה דלתא כפול הקורדינטות של u לפי b. כשיש לנו קורדינטות, מותר להפריד סכומים ומותר להוציא את הסקלר החוצה. זו המשמעות של העובדה שההעתקה שהרגע הוכחנו היא ליניארית. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא עם עוד דוגמאות במרחבים האחרים. תודה רבה לכם.